הורים יקרים, הילד שלכם הגיע לגיל 13, אני רוצה להכיר לכם את הישיבה התיכונית לאורון אלך, המשלבת קורסים במקצועות הדיגיטל בנוסף לבגרויות, ותדאג לעתיד של הילד שלכם. נעים מאוד, אני אורטל, רכזת פדגוגית כאן בישיבה התיכונית לאורון אלך. כולנו יודעים שההצלחה של הילד שלכם והעתיד שלו תלויה בהשקעה מגיל צעיר. נוסף אצלנו בישיבה לומדים גם קורסים במקצועות הדיגיטל. לדוגמה, קורס AI, בניית אתרים, עיצוב אתרים, UX, UI, עריכת וידאו, צילום רחפנים, רובוטיקה ועוד. המטרה שלנו להצמיח את הילד שלכם ולהעניק לו מעטפת חמה שמאמינה ומכילה כל תלמיד באופן אישי בסיוע כלל הצוות החינוכי, הכל כדי שהילד שלכם יגשים את עצמו. אני מזמינה אתכם ליום הפתוח, הורים ותלמידים, שבו תוכלו לחוות את האווירה של הישיבה ולהתרשם, כמובן להתייעץ עם הצוות המקצועי והחינוכי. לחצו על הסרטון ושריינו מקום ליום הפתוח, הורים ותלמידים, למען העתיד של הילדים שלכם.